שם בחורבת מצד. כשמע כן, זה מצדית, מצדית, מחנה קטן של חיילים. גם היה לשמור על הנתיב שאמרנו, אנחנו על חלקו, והמעוז, בדרך הפעם הזה, והגיע לאזור נווה אילן, אבו גוש, דרך הקסטל, קולוניה, ועלה במה שנקרא בדרומים, בת ג'אוקיה. אני אומר מצד רומי, על הכביש הרומי, אבל אלכסנדר ינאי ב-100 שנה לפני הספירה, זאת אומרת בימי בתקופה ההלניסטית הייתה פה דרך מאמאוס לירושלים, ודיברו על זה מה היה שמו? חג'בי? מורן חג'בי דיבר על הדרך הזאת שהיינו בחורבת עקד על הכביש מאמאוס לירושלים בהקשר לביצורי בקחידס, אם אתם זוכרים. אז הייתה פה, בתקופה ההלניסטית כבר הייתה פה דרך. עכשיו, אדון מר רפי שלב בעבודה שלו, אם אני אוכל לצטט, אבל אני מהזיכרון אכתוב משהו, כותב משהו שכתבו לפניו, לא הוא המציא את זה, שעברה פה דרך רומית, כתב על הדרכים הרומיות והביזנטיות, לא על ההלניסטיות. דרך רומית, בקבוצת אבני מיל, עם אבני שפה, אני, מי שהלך לידי, אני הראיתי להם קטעים שרואים את אבני שפה משני הצדדים. עם אבני שפה... אני אשר לך. רפי, כן. אני מדבר על העבודה שלך. ומדרגות חצובות. עכשיו, זה מה שהיה בתקופה שהוא כתב את העבודה, זה מה שהיה ידוע על, על הדרך הזאת והעבודות החצובות. עכשיו, לסגור איזשהו מעגל קטן, אצלנו במחקר, המדרגות נמצאות מערבה לנו, מי שמכיר את המקום, יש שם תחנת חשמל, משהו של חברת חשמל, תחנת טרנספורמציה או משהו, ממש צמוד לדרך. זה ליד אבני מיל? אחרי, אם אתה בא מפה זה אחרי אבני מיל. בוודי אתה מתכוון. כתוב לך אזור ביטחון, אסור לצלם. אזור ביטחון זה בדיחה יותר גדולה. בקיצור, אז שם יש תחנת חשמל. מעבר לתחנת חשמל, יש שם המדרגות שהראיתי לכם את התמונות שלהם. נמצאות שם. וכמובן, זה הולך מקביל לדרך רומית. אמרו, זה חלק מהדרך הרומית, וככה זה נמצא במחקר. המדרגות לדרך הרומית. עכשיו, את המדרגות האלה מצאה אישה בשם עופרה וידן. זה אומר פה מישהו משהו למישהו? וידן. איך? עופרה וידן. הנה, רובן מכיר אותה. היא הייתה איתנו באמפיתיאטרון. מי שהיה בסיור בנען, היא ליפתה אותנו בנען. היא חברת נען עופרה, והיא הצטרפה אלינו לטיול בנען. היא אחיינית של שמריה גוטמן. כן. לא משנה, בקיצור, עופרה הייתה, עבדה בקבוצה הזאת, והיא שמצאה את המדרגות שם, וישר קראו, מעלה עופרה קראו לזה. עכשיו, בספר שלנו עד היום, זה נשאר מעלה עופרה. אני אמרתי, חבר'ה, זה קצת מטה, היום עופרה יש לזה מיקום אחר. רק אותנו ישר לעופרה. אולי בזכות זה לא יעבור, עופרה לערבים. בקיצור, אם מישהו יתקל במעלה עופרה, זה פה, זה לא בעופרה. ואלה המדרגות, אלה המדרגות שצילמתי. פה זה עופרה. שם זה עופרה, פה זה עופרה. לא, זה גם עופרה. אז עוד פעם. הכביש הרומי הוא כביש רומי, אבני מיל, אבני מיל, המדרגות שייכות לכביש, לדרך עולי רגל, מן הסתם התקופה ההלניסטית, כבר היו קיימות, על הציר שהוביל מאמאוס לירושלים.
עכשיו, המצד הזה, אמרנו, היסודות שלו, החלק הראשון שלו, ורואים את זה פה בפנים, הקירות הפנימיים, זה מימי אלכסנדר ינאי, החלק החיצוני זה רומי. הייתה תקופה ארוכה שפה הרומאים רק עשו, זאת אומרת, אחרי המרד, הרומאים לא ממש ישבו פה, אבל הם קיימו פה משמרות על הדרך הזאת. מצאו פה סימני חיים של חיילים רומיים, אבל לא מצאו שרידי מבנה. מה שעוד יש פה לראות, הדרך פה יורדת מזרחה, מיד עושה מין סרפנטינה כזאת, ימינה ושמאלה, ירידה לוואדי. מצד ימין יש בור מים ענק, אני מציע להציץ פנימה עם הקוצים מאפשרים. זה מעניין, יש פה בור מים ענק ששייך למבנה הזה. טוב, מפה אנחנו ממשיכים בדרך, היא הופכת לשחורה, פה על ההר ממול, מגיעים לחניה בנווה אילן. אני מזכיר למי שרוצה לקנות ספר, אני שם אהיה עם כמה ספרים שיש לי. והזדמנות, עוד דבר אחד, והזדמנות, אנחנו רואים פה את כל המסלול שעשינו למעשה. בואו אני אצביע לכם. ההר שם הגבוה זה הר הרוח, הפסגה הגבוהה. אנחנו הלכנו בצד, איזה תסגה? תקחו את הרכס פה מולנו, הרכס הקרח הזה שהופך למיואר. אתם יודעים מה אני מראה? היינו במיואר או בקרח? שניהם. לא, המיואר מאחורה זה הר הרוח. איפה האנטנה? אין שום אנטנה. לא, לא. אני מסתכל את רחוק מדי. פה על הירוק ממול, שתי גבעות יש, אחד מהם. הרכס הקרוב, מעבר לוואדי. תראו את נווה אילן, אתם רואים? תראו את הגבעה של נווה אילן, היא יורדת פה, כן? מאחריה יש עוד גבעה. והר הרוח ושלוחת יתלה. אנחנו הלכנו על השלוחה הזאת, ירדנו בקצת החיבור גשר הרכבת, עלינו. אנחנו הולכים על השלוחה שבאה מכיוון המאוס ונווה אילן.